השיר החדש של סטטיק ובנאל גרם לפריצתה של מלחמת עולם בין הצמד לבין מי שצימד אותם יחד, הראפר רון נשר, אורי אבן, עם תקציר הפרקים הקודמים והתגובה של רון נשר מול המסך הזה. אורי. כן, חברים, ערב טוב. תקציר של הפרקים הקודמים, הראפר רון נשר אירח בשיר דובי גל את סטטיק ובנאל תבורי. את השיר הפיק ג'ורדי, שהיום הוא המפיק המוזיקלי של הצמד. רון נשר לא חסר בביקורת נגד השלושה בלייבים בפייסבוק ובראיונות אצלנו, אבל השלושה שמרו על פסון עד שהגיעו השורות האלה בשיר החדש, נמסטה, בוא נזכר. לא רואה, לא שומע, לא מגיב, אם זה לא בחיוך, אז אני לא מקשיב, לא מבין מה הקשר, גם כשמדובר ב... לא מגניב. תמיד תמצא אותי, מרגיש בי... כן. כן, רון נשר טען שהקטע שם שהם אמרו הוא לא מגניב, זאת הקיצה שמופנית אליו, לזה הוא התכוון. השבוע ראיינו כאן בצנרת את ג'ורדי, זה מה שהוא אמר לנו, בעיקר לא אמר לנו על הקטע הזה. הסגירת חשבון עם רון נשר. אין לי מושג על מה אתה מדבר. מה, איזה, באיזה קטע? באיזה קטע? איפה אנחנו מזכירים את זה? תגיד לי. אני לא זוכר שאמרנו רון נשר בשיר. יש שם רעש של נשר בשמיים, וזה כבר עניין של הפקה. תסכים איתי. לא, זה חלק מהיער שאנחנו נמצאים בו בנמסטה. אז יש שם ציפורים, ויש שם גם נשר. כן, בחודשים האחרונים אנחנו מלווים את רון נשר ומצלמים עליו כתבה נרחבת שתשודר בהמשך. הקשר עם רון בתקופה הזאת נותק וחודש שוב ושוב, ושוב נותק, שלשום רצינו לשמוע... הקשר שלנו איתו, שלך איתו. הקשר שלנו איתו, נכון, שלשום רצינו לשמוע ממנו מה הוא חושב על השורות האלה בנמסטה, הוא לא רצה, אבל מסתבר שהוא בכל זאת כן מתקשר איתנו דרך הלייבים שלו באינסטגרם. שים לב לרון נשר, צופה בשידור שלנו. אין על מה לדבר. אוי, אם זה קורה. די, די כבר, די, יאי, צמאי רייטינג. אמרתי לכם לא לרעיון, אז אתם עושים מזה אייטם, יא מסכנים. די, די, לרר, די עם הפרצופים, למה אני אוריד לך סתירה, אוריד לך את הפרצוף מהפנים, יא טמבל. מה טוען? לא טענתי כלום, מה אתה מזיין את המוח, נו? אותו אורי שמדבר עליי שם, זה הבן אדם שמראיין אותי במשך כבר 3 או 4 חודשים מהחיים שלי. ראה אותי מאבד את הווילה בראשון לציון, ראה אותי מקבל את הווילה בראשון לציון, ראה אותי מרוויח את הכסף שלי ומפסיד את כל הכסף שלי. שמע סיפור רציני וכואב. נכון. אז אחרי שאנחנו חטפנו, שים לב לתגובה של רון נשר לרעיון של ג'ורדי אצלנו. אין לי מושג על מה אתה מדבר. בטח! כל מה שקשור לטקסטים, אני לא זוכר ש... לא, מה זה, אתה לא זוכר, בגלל זה הכנסת קול של נשר בהפקה, כי זה סטטי כתב, קול של נשר בהפקה. יש שם רע של נשר, וזה כבר עניין של הפקה, תסכים איתי. לא, זה חלק מהיער שאנחנו נמצאים. כן, זה חלק מהיער. אז תגיד תודה ליום שנכנסתי לאולפן שלך. תאמין לי שהתגובה שלי תבוא, ואתה יודע שהתגובה המילולית שלי תבוא, בשיר, אני נשבע ונודר שיצא שיר שנקרא סטטיק ובנאל. אתה תוזכר בדיוק על מי שאתה טרמפיסט. ואני לא אבוא ויעשה איזה עסקור, ואני לא אבוא ויעקוץ ואז יתעלם מזה, אני אגיד את השם, כפרה עליך, ואני אספר את הכל כמו שצריך, הסמרטוט רצפה יאהבת כי ימלוך. וואו, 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 וואו. ראפ, זה ראפ אמיתי, זה קרבות, זה אין מה לעשות. תודה, אורי. תודה, חברים.